חצי. גבירותיי ורבותיי, אמא ומיקה, התאריך היום הוא... עשרים לינואר, יום הולדת של חיים מזרחי. זה חיים מזרחי. והבנות, כמתנה, החליטו לאכול בפעם הראשונה סביח. סביח של סבא. סביח של סבא. אמא, את אוכלת סביח? מיקה, טעים, טעים, טעים? כן, טעים מהחציל. הנה, חי, מסביר פה את נושא הסביח. אם אתם באים, הייתי קונה עוד חציל. אז בואו תראו ממה מורכב הסביח של חיים. יש פה ביצה ותפוח אדמה וחצילים. ופיתות לרוב. ועדסה, שאסור לצלם אותה. אסור לצלם אותה. והנה חיים לועס. מיקה, תעשי שלום. מה? חציל. עם היד, לוקחת. תוכנית, תוכנית, טעים. תוכנית. עם הפה. טעים, גם אני אוכל. אמא, החציל טעים? אני אכלה אותו בתוך ה... תראה, אתה אוכל את החציל. טוב, אז זהו, אז ב-20 לינואר 2012, בנות מור מויסייב... מור מויסייב... בולסות את הסביח, אנחנו נצלם עוד שעה ונראה אם הם יתעלפו. ביי.